עד זמנו של פרויד בעולם המדע התייחסו בביטול מוחלט לכל תופעת החלומות. מאז פרויד מתייחסים ברצינות לחלומות. פרויד טען שניתן וצריך להשתמש בחלום כמפתח לגילוי עולמו הפנימי של האדם. כל זמן שהאדם ער, כך טען פרויד, גם התודעה ערה, והיא לא מאפשרת לפחדים, לתשוקות, למאוויים, מה שיש לאדם בתת ההכרה, הדברים לא באים לידי ביטוי. אבל כשהאדם ישן, גם התודעה ישנה, ואז כל מה שיש לו בפנים צף באמצעות חלום. אז על ידי חלום אפשר לדעת למה האדם הזה משתוקק, ממה הוא מפחד, מה הלחצים. שואלים את פרויד, האם חלום יכול לגלות ידיעות על העתיד? הוא מתייחס לזה בספר שלו וכותב זו כמובן שאלת שווא. לדעתו, חלום לא יכול לצפות עתידות. עצם הדבר הזה שהאדם פורק בחלום את המחשבות של היום, זו גמרא מפורשת. חז"ל אומרים שאדם רואה מהרהורי ליבו ומספרת על חכמי ישראל שהשתמשו בזה כדי לפתור בעיות. הגמרא מספרת שהקיסר הרומאי שאל פעם את רבי יהושע בן חנניה, אתם היהודים אומרים שאתם חכמים הרבה. אם אתם כאלה חכמים, תאמר לי מה יראה בחלום. באותו זמן היה מתח בין רומא לבין פרס. אמר לו, אתה תראה שפרצה מלחמה, והפרסים לקחו אותו בשבי, את הקיסר הרומאי, ייתנו לך מקל של זהב, אבל אתה לא תראה צאן, ישימו אותך רועה חזירים. אומרת הגמרא, כל היום חשב על זה. נלחץ מזה, באמת ייקחו אותו בשבי, הוא יהיה רועה חזירים, עוד עם מקל של זהב. בלילה זה מה שהוא ראה. באמת רבי יהושע בן חנניה ידע שזה מה שהוא יראה בחלום? הוא לא ידע שזה מה שהוא יראה, אבל הוא תפר לו חלום. אמר, נסדר חלום עם סממנים של מלכות, מקל מזהב, עם מה שילחיץ אותו, נופל בשבי, דברים מוזרים שיטרידו לו את המחשבה כל היום, בטוח זה מה שהוא יראה בלילה. אז כבר כתוב בתלמוד שהחלום מגלה ממה אתה לחוץ, מלמד את האדם על הרהורי ליבו. אבל בניגוד לפרויד, התורה אומרת שהאדם יכול באמצעות חלום לראות עתידות. אפילו אנשים פשוטים, כמו כל אחד מאיתנו, יש המון עדויות על אנשים שבאמצעות חלום ראו מה קורה במרחקים, מה יהיה בעתיד. אומר הרמח"ל שיש לאדם נפש, רוח, נשמה, שזה נמצא בתוך הגוף. יש עוד שני רבדים גבוהים יותר, חיה ויחידה. חיה זה מעטפת רוחנית שעוטפת את האדם מבחוץ, ויחידה זה רק סביב הראש, כמו אור כזה. כשהאדם נפטר, כל הרבדים האלה יוצאים מהגוף, הנפש, רוח, נשמה, כולם מסתלקים. כשהאדם ישן, הנפש נשארת בגוף, רוח, נשמה, חיה ויחידה מסתלקים. לכן האדם ישן, הוא כמו מת, אבל הוא לא מת. הוא לא הולך, מדברים איתו, הוא לא שומע, הוא בלי הכרה. אבל הוא נושם, חולם חלומות. הנשמה של אדם ישן יכולה לפגוש נשמה של אדם שנפטר. הסבא, הסבתא, ההורים שבעולם האמת. הגמרא אומרת מסכת ברכות, שהמתים יודעים מה קורה עם החיים. והם יכולים להעביר מידע, ואז המידע הזה מוזרם אל תוך הנפש שנמצאת בגוף, וכך האדם יכול בשעת השינה לגלות מה יהיה בעתיד או מה יהיה במרחקים. זה עוד דבר מעניין שהתורה גילתה לנו מסודות הבריאה, גם את מה שפרויד גילה לפני 100 שנה, שנפש האדם פורקת את הלחצים שלה בשעת השינה, וגם את המידע שפרויד לא עמד על כך, שעל ידי חלום ניתן לגלות עתידות.